אומר לנו מה לעשות כשמישהו עושה אפצ'י. זה אומר קודם כל להתרחק, והוא מסביר בעצם צעד צעד מה לעשות. Can you drive? Can you drive? Can you sneeze? Sneeze. יש איתו קצת בעיית תקשורת, זה לא הבית הראשון, אנחנו כבר במקום השלישי היום, בגלל שהוא מרוחק יותר מהאינטרנט אצלנו במחלקה, אז יש איתו קצת בעיות. תקשורת, רק איתו משהו? רק רגע, שנייה. Can you sneeze? Can you sneeze? No. Can you hear me? Can you hear me? אז יכול לשמוע אותי? כן, היא שואלת אותו, האם אתה שומע אותי?